בעזר השם יזבורך, זה נמם שיחסים אין תוף צדי גימל מיראלטן סעיף גימל. דוג יתראין דמחבר, דמנן, אז אימות של דמנן דפרדיק אשיר, עשידות צווי שיטס ונדיטק פונאווילס בדיספירתג אוף מיסס תלמיד הרב עקיבא. הוא נדבר על אוכי דוס מסביר די יסוד הדבורים. ולמרי בזו נדבר על אוכי. ברל אוכי פטון, אז למה עשידות דרי שיטס ונדיזמני פונאווילס? אובר, אתרן גנורין צווי פונזי, אבל די צווי נמנון די פוסקים. למעשה, ששתיים שהם שולש, עם את בלזן. די ארשת השיטה איז, אז תלמיד הרב עקיבא, או מבק, פירין ראי סיקטג. ועוז דמקור, ולימד רשתית, אז הוא משתור במפום פסח, עד פרויס הצרס, פרויס מיינט, האלב, המייצקה. שספר שבועס, עידוד ראי סיקטג, 30 ימים קדם החג, אלב פונדם. ביס פופצנטג, פר שבועס. ממילא, אדונם סטרופ וממתס ימי ספירה פופצנטג, בלייב דרפירין רייסיקטג. נו, מיקצה סיום ככולי. פדפר, למדע לדינפרי, אישי מיקצה סיום ככולי, אפילו לדם תוגו מזהר ישתום, ומשור צרשינופ ומאורות חסנה, פון למדע לדינפרי. דו סידי שיטף ומחר בבסמות גילון דפרי דיקרשיר, נסעיף א' ונסעיף בייז. אובר, נרמוד עוד נסעיף בייז, אין די שיטה. וסיאלת דאבי לסידר שתפירין רייסיק טק פוניספירה, פונזיין עברתרי מאשמה, אז ניש שפירין רייסיק טק אומזי גשתורם, נורדריין רייסיק טק אומזי גשתורם. ולאג בוי מרלי, נשזוק משם מיקצה סם ככולוי, ונסי שמותו. לסידר שתשיטה, וס אין דר שתשיטה, עידות צווי, צו ביז למד אלד, עוד הביז למד גימל. ונפון דן צמול לשן אל צמותר בי שווס. לצווי תשיטה איז, אז יום גשתורם דריין רייסיק טק, או בניש דריין רייסיק טק נוחננט. סגבן אויז גשפרית פום פסח בשבועס, דריין רייסיק טג ווס מזוק תחנון, דלצמון אוזי גשטורבן. דיטג ווס מזוק נשכן תחנון, אומזי נש גשטורבן. ונדוס את הכפונג דריין רייסיק טג, ידוע צו בשבועם פסח מתשבועס. פבוס. ונם הרופ, זיבן טג פום פסח, פונם צווייתן טוג פסח, סייב תחון לספירה. נור זקס שבוסים, ווס ידוע צו בשבועם פסח מתשבועס, פונוך פסח, ביז שבועס. צווי טג ראש חיידי שיר, ונאין טוג ראש חיידי שיב. נאמר רוב דעה לנומר, בלייב דוד ריין רייסיק טג. או בלמייסה, דעה ויילס, אם איניש נויג פונקטן די טג וזום גשתורם. בלי בזית מגדף נויג זן הויילס, צווי שם פסח מתשבועס, דעה לטג וסמיזוק תחנון. נאין. זום גשתורם דריין רייסיק טג, או פנון גנומן דריין רייסיק טג, נוחננט פונה ויילס. הביסלה ויילס. דוסייסט, אז מנהם תרופ, פונממתס יום, פונממתס יום יפונם אוימר, פונמספר עשר אימר, דאר שתה, זך צנטג, פונם צווייתן טוג פסח, ביזן צווייתן טוג ראש חיידי שיר, די טג עם המייקל, יגבלין דריין רייסי גנצה טג, ביס שבועס, ודי טג עם איזך מסאבל. אין אפון די טג, אופ מנויז גיקלים לגבוימר, אופ מיקס הסיים ככולוי, אז דר טוג, איז יום מוטר, נור מזירות אין דפרי, ונוף מור עבר צרי קוסה. ווס בספנויזיק למדף כדם טוג לגבוימר, וניש דם לצטן טוג למושל. איזה משתברו הברינג פון פרימגודים עם בירנוכה, אולי מאיזה טעם, הנשמע אז בווס. אם בורו מסוף מאוד גברינגט, אז הנבו שטייט. אז, כדי צווייזן, אז דה נומר איז דריין רייסיק, אופנויזיק למלאג, את מביסן אז דריין רייסיק תגום זה גשתורם. אינו חשו לו חומרינגט, וסיבבוסט, עשה יו עם שמחה, אילו לדרש בי, הבבוס דמייס מתנריז על פלאפר פמנויזי כלים לגבוימו. איצטו קומנה מחבו נזוקת. אז דר בסור שור צחופ, פון לגבוימו ואילוך. ונכת ראש חיידי שיר, דוסה הטועס. המכן נשת אורך הפנם שטריק עם בי דאק. דווסטה חויס כלי מבוס השיטה דוגיסט. דו זוג דמחבו דו סעיף ג' יש שנויה ג' להסתפר בראש חיידי שיר. וטעוסו ביודום. ודווסט נחליט זן. אין דושור סחופ, המחר ברטפן הזכר, וזיפיר זכר, וזמת גלון דפרדיק הסעיפים. אז דושור סחופ, פון נוח לגבוי מרוביתה. יזדסטה כסטן יש אלטן בי דזכר. הגוזוג דרמו, דוסטה כדדה צווי תשיטה. מי הוא בער במקוי מסנועגים להסתפר עד ראש חיידי שיר? עובר ואויסום, לא יספרו מלגבוי מרובי לוח. אף על פי שמותר להסתפר בלגבוי מרובי עצמוי, על צמיק ססם ככולו, אז אם מתפיר דמנט. אבל לא יודע מי נקטקה, הזדף מנטקה, ביס שבועס ממש, כדי צהוב מנטקה דריין רייסיק טג.
ברנג דה משתבור פמוגן אברום, אז למה יסדר מנגל במדינוסינו, אז שלוש עשי ימי הגבולה לדראי תה כפר שבועס, עם שיום מייקל. איז לא ידע, דאפמן אופצולן, אנדר דראי תג. איז ווס צולטמן אופ, זוג דמוגן אברום, עדי צווי תג, פורשכי דישיר, צולטמן אופ צווי תג, ונכד הראשן תוג, פור שלוש עשי ימי הגבולה, זו מבארת מביזין הפרי, זה עם מיקס עשיים ככולוי, אז זה פמנום דראי נראי סיק תג. אגם למאי סמך מצווי מול מיקס עשיים ככולוי, סייבה לגבוי מר, ונסייבה ארשן תוג, פון שלוש עשי ימי הגבולה. ונחיות עם שתי תקי, הדוסיס דר מינג עם וילנה, המפירצה חווי לספון א' דרוש חידי שיר, ביז גימל סיבין דפרי, או בלגבוי מרזוק מנכת מקצה סיים ככולי. אנדר פירצה צומק לזך מייק זן איך דרוש חי, נורוש חידי שיר, הוא לגבוי מר, ופורוש חידי שיר בשבוע סמזך איך מייק. דוסינו חמינג וסידו, אז מפירצה ווי לס ביז ראש חידי שיר, ראש חיידי שיר מזח מייקל, לגבוי מזח מייקל, ופור ראש חיידי שיב בשבועס, ואז עמדו חוגי צולט, דיטק פון סוף ניסן. וידע רן הזח פיר, נעזי וידר מינג בזיין פלץ. זוג דר עמו ביתו. ואויסון מקוים ראשונה גם להסתפר מלגבוי מו ואילוך, לא הסתפרו כלל אחר פסח, עד לגבוי מו. המקן אנחנו שפיר בי דקולס, אז וידע מחר בזוקטו. ולא הינגו בעיר אחס מקצס מינג זה, ומקצס מנש מינג זה, נו די גנצה שטות זכפיר נזל בזך. פבוס, משום לא יסיס גוידדו. וכל שכן, המדף אחטינגם שני נויג היתר בשתיהם. אז זה ודר מחר ברוטונגם. נושא זכפיר לחופשר וביז ראש חיידי שיר, אז זה ודר צווי תגנג. ומזכך טופשר מפול לגבי מבואי לוח, וידר אורש תגנג. ועשי צווי קולס, ועשה סתירה אי נצו די צווי תה. או ברון חפ מבי דה חומרס, נושא זכפיר אבי לספום פסר ביז ערב שבועס, או דביז נרשן דוק פעימי הגבול לחוץ פון הגבוה אימו? דוס כמיו? אגם סצווי חומרס וסיסויס הזה הזה. איסטר נשקי כסי לא הלך בחוישך, ועל המחטוס נשבע לרעול דבי דזך. נור המחטוס מחמא סופק, ועל הוויס נשבוס דרמי נגיד הריקו. או בדוס איזה אלס אז אמן שביל. או מדפת כנשמע חזי, מדף זכ נור אויס קלייבם. ווסרה מינג המחט. ונדף נשחוי שז'יין, אז אפשר דמין הגמור כמינישת הזה? ריבה וייסטישקינק לא רמין נגדו נשתות? אני בעל צינור רמין נגבל, מדף נשמח מזה מסופק אלטן בידי מנוגים. או בביד זיין, אמן ג'וויסט ווסי דמין הגמור כאים. זו לניש משען הזיין, אז זה בשיטי תירמו, נוחמחן, אז זה במין הגמור כאים. או בריינט, בסיבורצ'ין, ין פלאץ ואין כל מיני קרייז, זה עבד, ידר קרייז, פירצח, וזה עם מינג. מורמכת דמנד הפרדיק השור דר הריזל, על פי קבולה, וסגור עשה החפיר זך הזה, אז החופשר עוד נשדף כמידי אביילס, וזה החופשר שרפן זך נשטופ, אגנצה ספירה נשט, ביז ערב שבועס. זאת במחר בסעיף ד' נו אגו הנושים, הוא נכת מנו, שלו אילה סויס מלוכה, מפסח ועד הצרס, משקיע שחם ובאילוך. פבוס, ועדי תלמיד איפור הבקיבה, או בזה בגרור מיין תוג, נור דשקיה, הוא עלה מגנג אצל הלוואי, מתמחת ביטל מלוכה, פנפר מח מנשקי מלוכה. נוח עתה בידו עם טור, ועל דנץ מולדיצה את פונספירה סוימו, ומבר אוימו שטייט שבע שבוסויס, לא שן שוויסה. וסיסה ברנצה את פונספירה סוימו, דף מנשוי וזיים פו מלוכה. אבל לא ידעם טעם, איסגלייך נוח נצא עם ספירה סוימו, איסגלייך מוטר תיקף במלוכה. למעשה דר מינג, אינישת הזה מוצוויינט, סנישטיין גפירט, וויסט נשנה זמין הגנתי קצייט נשמחן כמלוכס, ספירת תג משקיע שחם ואילוך. בהזדו, איזדר אינטי קשיר.